זה לא סוד. כל העולם יודע שהעם הכי חכם בעולם זה עם ישראל. אין עם חכם ונבוא לגודל הגדול הזה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חוכמה כדי שנעסוק בה בתורה. כמו שאתם יודעים שגם כן. כל הזמן אני שוכח את השם שלהם. אלה שלומדים גמרא, איך קוראים? קוריאנים לומדים גמרא. אז הם לומדים גמרא. למה הם לומדים גמרא? כי הם רואים שעם ישראל לומד גמרא, והם מבינים שמזה הם חכמים. אז הם רוצים גם להיות חכמים, אבל הם לא מבינים שזה עובד הפוך. עם ישראל חכמים כי הם צריכים ללמוד תורה. אתה נולדת כדי ללמוד תורה, אז אחרי שם נתן לך שכל. גוי נולד לעבוד. גוי, שבו לכם פה עם החמור, רמה משול לחמור. מה זה חמור? חומר. חוץ מחומר הוא לא יודע, כלומר הוא צריך לעבוד. תראו יהודי, גוי שעובד. כך סיני, כך יפני, כך אינדיאני, כך ערבי. לא משנה מי. תראו אותו עובד, הוא יכול לעבוד שעות על גבי שעות בלי להניד עפעף. תראה יהודי שמגיע לעבודה. יש קפה? מה, בוא נעוד לבד. איי, איי, אגב. איי, יו. הוא עובד 10 דקות רבע שעה, אם תיתן לו לעבוד היום בעבודות של גינה. נדבר אתכם עוד עם הכלים של היום, לא עם הטריטוריות של פעם. שנייה, תן לעשות סיגריה. סיגריה, אחי, זה מרגע. תראו, ערבים עובדים. לא סיגריה. אתה רוצה לשתות? בוא אלה לא שותה בעבודה. רוצה לאכול? בוא אלה לא אוכל עכשיו, יש לי שעה שאני אוכל. מכונת עבודה, הם נולדו לעבוד. יהודי רבותיי נולד כדי ללמוד תורה. בשביל זה נתנו לך מוח גדול וכוח פיזי חלש. תראו ערבי, בוא נה, הכוח שלהם, פעם היה לי חבר, עליו השלום. שתהיה לי שמתו השיעור הזה, רבי אהרון בן מנור האורה, שמתו צורה בצורה חיים. אז הוא אמר לי פעם, הוא היה עובד בהובלות. כמה שהוא היה חזק, בא אליו איזה ערבי, הוא היה צריך להוריד לו קיר בבית. אז הערבי לוקח פטיש 5 קילו, ובאם, הוריד חצי קיר. אז חבר שלי היה גם חזק, הוא היה עובד בהובלות, בן אדם לא פרייר. הוא אומר, תן לי רגע לנסות, הוא עושה, הוא אומר, בוא נה, אני מדגדג את הקיר, הערבי מסתכל עליו וצוחק. הוא אומר, למה אתה צוחק? וואלה, זה מכה זה, תן לי. פעם, כל הקיר נפל. הוא תגיד לי, מה זה? אומר לו הערבי, וואלה, אח שלי, עם הכוח הערבי והמוח היהודי, נכבוש כל העולם כולו. שמעתם מה אמר לו הערבי?